נעמה קנתה לי לפרוטה. לפרוטה, לפרוטה, לפרוטה זה נשמע כמו פרי, וגם היא אמרה, כתוב 50% פרי, אורי, תראה, 50% פרי, אז הלכתי, גייסתי את המשקפיים הביוניות שלי, וראיתי, זה לא 50% פרי, זה 50% פרי עם כוכבית קטנה. ואם מסתכלים, כתוב, זה פרי משוחזר. אתם בטח כל יום אוכלים פרי משוחזר, נכון? זה משוחזר ממחית אננס מרוכזת ורקז תפוז. זה לא שלקחו פה 50% פרי כמו שכתוב פה, וטחנו אותו, ועשו קרטיב כמו שכולנו רוצים לאכול. הנה, בואו נסתכל ברכיבים. מחית אננס משוחזרת ממים, ומחית אננס שהיא רק 10% מתוך המחית. ומיץ תפוזים משוחזר, שהרקז תפוז בו הוא רק 4%. ואחרי זה מה עוד יש פה? יש פה מים, יש פה סוכרים, יש פה סירופ גלוקוזה, שנייה, גם סוכרים, שזה סוכרים, וגם סירופ גלוקוזה, שזה סוכרים, וגם המילה מפורק חלקית, שזה, מי היה מאמין? סוכרים, למה פירקו את הסוכרים לכל כך הרבה סוכרים? ואז חומרים מייצבים, וחומצת מאכל, ועוד מיני ומיני. זה לא 50% פרי. זה רכז מעורבב עם מים. שימו לב, אף פעם לא להסתכל על הקדימה, תמיד להסתכל על רשימת הרכיבים, למרות שהיא הכי קשה לקריאה. כל כך קל להכין קרטיב בבית. יש הרי בכל סופר היום ובכל מקולת לקנות את התבניות האלה של הקרטיבים, קונים תבניות של קרטיבים, לוקחים פירות, עושים מהם מיץ, טוחנים אותם, אפשר לטחון אותם אפילו עם קצת מרים שיהיו יותר מתוקים, מכניסים מקלות, מקפיאים, ויש לכם קרטיבים ביתיים מדהימים. דרך אגב, אחד הכי טובים זה קרטיב ושקוליות אדומות, זה הלהיט של הקיץ הקודם. אפשר לעשות קרטיב עם פירות יער, אפשר לעשות קרטיבים הרבה יותר טעימים ממה שהם יכולים לקנות בכל מקום אחר, בלי סוכר מעובד, ושהילדים שלכם יהיו גאים לחלק אותם לחברים שלהם. קרטיבים ביתיים שאנחנו מכינים.